אבל בוא נדבר עם משהו שמשמח את כולנו, לא רק אם אתם אנשי ליכוד, וזו העובדה שארצות הברית לא מכנה יותר את הגולן ואת שטחי יהודה ושומרון כשטח כבוש, אלא שטח בשליטה ישראלית. דוקטור עופר ישראלי הוא גיאו-אסטרטג, הוא מומחה למדיניות חוץ, גם בבינתחומי בהרצליה וגם באוניברסיטת חיפה. שלום. בוקר טוב. האמריקאים אומרים שהעניין הזה הוא לא עניין משפטי, אלא עניין שעוסק בזכויות אדם, ולכן הם כותבים את מה שהם כותבים. האם אתה סבור שזה הדבר הנכון, או שאתה מזהה שינוי תפיסתי? יש שינוי. עד לפני שנתיים, אפשר להגיד, באופן עקבי, האמריקאים השתמשו במונח שטחים כבושים, בהתייחסות גם לגדה וגם לגולן. בשנה שעברה הם למעשה שמיטו את הביטוי הזה, שטחים כבושים, מהכותרת השנתית, מהדוח שלהם. והשנה המונח הזה, שטחים כבושים, למעשה לא נכלל גם בתוך המסמך עצמו, אלא שטחים בשליטה ישראלית. אז ניתן לראות פה איזשהו שינוי, אפשר להגיד שינוי אבולוציוני, התפתחותי, תחת ממשל טראמפ, בהשוואה כמובן לממשל אובמה, אבל גם לממשלים אמריקאים קודמים. שמע, יש איזושהי בעיה, כלומר, תגיד לי אתה אם יש איזושהי בעיה, שאנחנו מקבלים את כל הלגיטימציות הללו, שהן באמת מושא לכיסופים של רבים מאיתנו, וזה אחלה, אבל אנחנו מקבלים את זה מנשיא, שנחשב בהרבה מקומות לאדם לא מאוד רציני, וההגדרות הן חמורות יותר, ואני חלילה לא אחזור עליהן, אבל השאלה אם זה לגיטימציה, זה לגיטימציה, או שזה משהו כזה, אתה יודע, שהוא קצת ליצני. הבט, ההתנהלות של נשיאים אמריקאים במדיניות חוץ, היא מדיניות שלמעשה נקבעת אצלם. הם אלו שיכולים לדחוף לכיוון מסוים ולשנות מהלכים אמריקאים, אבל עדיין להחלטות נשיאותיות יש השפעה גם על נשיאים אחרים. עוד פעם, זה לא אומר שנשיאים אמריקאים לא יבטלו החלטות של נשיאים קודמים, אבל עדיין מוסד הנשיאות האמריקאי יש לו איזושהי המשכיות מסוימת. ולכן, למרות הדברים שנאמרים על טראמפ, עדיין צריך לזכור שכנשיא אמריקאי, ברגע שהוא לדוגמה העביר את השגרירות האמריקאית לירושלים וכל מה שקשור לזה, וכרגע אנחנו רואים את השינוי, כמו שאמרתי, זה עדיין שינוי שעוד לא התקבע, אבל איזשהו תהליך אבולוציוני של שינוי, זה יחייב נשיאים אמריקאים בעתיד להתייחס לעניין, והיכולת של ישראל להשיג את אותם, מה שמוגדר על ידי רבים בארץ כהישג, כהישגים שאנחנו משיגים אותם, אנחנו לא יכולים לבחור את הנשיאים האמריקאים. זאת אומרת, הבחירות לנשיאות האמריקאית הן לא מתבצעות פה, הן מתבצעות בארצות הברית. ברגע שיש נשיא מסוים שהוא מוכן לספק לנו מאוויים ודרישות כאלה ואחרות, אנחנו צריכים להתעלות על העניין הזה ולקדם את האינטרסים שלנו. אני רוצה מאוד להודות לך, עופר ישראלי, גיאו-אסטרטג, מומחה למדיניות המזרח התיכון. תודה. תודה לכם.